הפודקאסטים של 103 FM. עכשיו, 2-4. בקיצור, 2-4. ממש עכשיו, רון שלום ויואב כהן, צהריים טובים לכם, מאזינות ומאזינים, חברות וחברים, גרושות וגרושים. יום רביעי, 20... וואו, איזה תאריך, 20 בנובמבר, התאריך הזה קצת מוכר לי. אנחנו איתכם, 10-20. הופה. קפל? מה? שמעת? לא שמעת, גם אתה מפסיק באמצע. לא, כי אני שמעתי איזה משהו, כאילו, אמרתי 20 בנובמבר, 10-20. אתה לא שומע כלום? אחי, פתיחת תוכנית, מה קורה? דבר. אנחנו 2-4, 10-20, מ-2-4, באולפן רון שלום, 10-20. מה יש לכם? אתם לא שומעים? מה אתה מדבר? אני לא שומע. לא משנה, עזוב, עזוב, עזבו, עזבו. זה משגע אותי, אני שומע פשוט קולות. באולפן רון שלום שאומר שלום לחברו יואב כהן שם גנרי. מה אומר יואבה? מה אני אומר? שאתה צריך טיפול. תן את ה-20. מה? אתה צריך טיפול. למה? אתה כל פעם עוצר, אני לא מבין למה אתה עוצר. תחשוב איך שומעים את זה בחוץ, כאילו, אני מדבר, מדבר, שקט. אתה עוצר, אתה צריך... אתם לא שומעים... לא שומעים את מה? לא שומעים את מה? אני תן את ה-20, לא שמעתם? אמרתי 20 בנובמבר, שמעתי כי... לא, אמרת 20 בנובמבר, עצרת. יש לו קולות בראש. כן, אתה חייב לראות רופא. בסדר, לא משנה. דוקטור קרטוס יקבל אותך? אני לא, לא, לא. אתה ניסית לקבוע תור בפוטיקציה שלו? אני לא אוהב את הרופא הזה, אני לא מאמין לו גם. לא אוהב את דוקטור קרטוס? תן את ה-20. אתה לא אוהב את דוקטור קרטוס? מה, לא שמעתם? אתה ממשיך כאילו לא קרה כלום. את מה? את מה לא שמענו? טוב, לא משנה, אני אעזוב, לא, לא. פרופסור קרסו אולי. מאירה, אפשר לארגן לו פגישה עם פרופסור קרסו? אני חושב שזה... לא, חבר'ה, נו, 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 לא, עזוב, לא שמע, לא שמעתי כלום, עזוב. אולי יש לו, אולי זה עגיל, אולי זה משהו עובר עליו. אני, וואלה, אני יופי. בסדר, כן, אתה כל בסדר. אני, כן, אני, היה לי בוקר כמה שעות טובות להשגיח על אסי הקטן. לא. מה זה כיף? מה זה כיף היה לנו? זה בן שלך, איזה כיף. היה לנו צחוקים. לא, רגע, שנייה, לא הבנתי, לא הבנתי. אתה מעדיף להיות עם אסי בבוקר מאשר איתנו בעבודה? זה קצת מעלי. לא, הבן שלו. לא, הוא עדיין מתלהב, הוא תינוק. מה, אתה רוצה שאני אחליף לך, קרפל? לא, אבל... רוצה להריב אותך לגרפס? לא ידעתי שאסי יותר כיף מאיתנו, אבל בסדר. מה לעשות, אתה יודע איזה מתוק הוא. לאכול את הבונבון הזה. הייתם בים הבוקר? הייתם בים? לא, לא היינו בים. היינו בגינות כזה, הלכנו לגינה. יאללה, מה. ככה התגלגלנו, כן? יופי, יופי. מה איתך, רון? מה איתך? מה איתי? איך אני אומר? אני אומר, קמת בבוקר וקראת שחברת התעופה הלאומית שלנו, אל על, הרוויחה 1 מיליארד שקל השנה? אז הכל טוב. הכל טוב, הכל טוב באל על. לא אצלנו. באל על הכל טוב. כן, אבל הלב ממריא אל על. החשבון של אל על ממריא אל על. זה נראה לי יותר... יותר הכיוון. נכון, אתה באת היום חד, אה? מה לעשות? ככה, כן. אתה קולט שישב היום בבוקר איזה רואה חשבון באל על, נכנס לאפליקציה של הבנק, סבבה? כמו שאתה נכנס לאפליקציה, בבוקר בודק מה המינוס שלך, נכון? מינוס. אני בודק את המינוס. אני בודק כל בוקר מה המינוס, ואז אני חוטף את כיף לב ונרגע. ישב היום איזה רואה חשבון באלעל, נכנס לאפליקציה של הבנק, הוא פתאום רואה לנגד עיניו, פלוס, אתה יודע, את הפלוס הזה, מיליארד שקל. עכשיו אני שואל אותך, כמה אפסים יש במיליארד? יש המון אפסים באלעל, במיליארד. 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 כמה? יש שם המון אפסים, המון אפסים יש שם. כן. במספר, בזה. מה אתה עושה, אם אתה רואה חשבון של אלעל, ואתה פתאום קולט שיש לך רווח של מיליארד שקל, מה אתה היית עושה? קמתי בבוקר, נכנס... אתה רון שלום, אם אתה באלעל, ואתה רואה פתאום את המיליארד הזה, מה אתה עושה? מגדיל את הרווחים. מה? איך אפשר לה... מה? מה זה מה? מגדיל את הרווחים, מה לא ברור? הרווחת מיליארד, מה אתה רוצה להגדיל? תרגע, בוא, לא צריך להיות חזיר, אוקיי? מגדיל את הרווחים. נו. הרווחים בין הכיסאות, עושה מקום. את המרווחים. את המרווחים. מגדיל את המרווחים עם הרווחים, מה לא ברור? מה לא ברור? יש להם מיליארד שקל. נכון, שיהיה להם נוח, לטוס שם כבר. מה זה? וגם אוכל טעים, גם אוכל טעים. תפחות תביאו את זה חזרה למשלמים. 2-4. בקיצור. אין טסלה. אין עליך, מה עניינים ארון? וואלה, כעשר, עשר. איזה חיוך, איזה חיוך. איך אתה יעקב יעקב? יעקב יעקב? אתה... תקרא רגע ליעקב יעקב, אח שלי, תקרא לו, זה כמו אח. אח על בן, דבר כמוני. הוא פה? הוא פה? יעקב! הנה, הוא בא. מה קורה, יעקב יעקב? אין טסלה.
עליך. על הכן עליך, אתה. אין עליך. אתה. אתה. מה העניינים? מה קורה, מה קורה? איזה מועבית אתמול עשינו, אה? איזה כיף היה. תשמע, אתמול בטורניר, יענו, בלק, אתמול נתנו הצגה. מה זה, הפצצתי אותם, הבאתי להם גולי מהחצי, חבל לך על הזמן. וגם אנשים לא הכירו אותך, אומרים לי, בוא נהרון, מי זה יעקב יעקב? מה זה לא הכירו אותי? מה זה לא הכירו אותי? מה זה לא הכירו אותי? מה זה, שמעת מה קרה לדודו? הקיש אותו לחש. לא, איציק יעקב. דודו, סליחה, הלך מכות בקניון מלכה. בדיוק, לא. שמעת מה קרה לאיציק? איציק הקיש אותו לחש. איציק הקיש אותו לחש. מה קרה למנש? מה קרה למנש? תקף אותו דוב גריזלי בגן החיות התנכי בירושלים. בירושלים, כמובן. וואלה, וואלה, אין. שמע רגע, תגיד, מה זה הברדק הזה בלעל? אני קם בבוקר. איך אמר רון שלום? מה אמרתי? אלק אמרת, אנו קמת בבוקר, ראית אל על, הרוויחו מיליארד שקל. מיליארד שקל יש להם בחשבון. אז אני קמתי בבוקר, ראיתי אל על, הרוויחו מיליארד שקל, חטפתי את העצבים של החיים שלי. מה קרה לך? למה אתה לא מפרגן? אבל למה אתה לא מפרגן? למה אי אפשר לפרגן? איך אני יכול לפרגן למי שמרוויח מיליארד? איך אני יכול לפרגן למי שמרוויח מיליארד? תגידו לי, אנו, מה אתם, בוא'נה. זה מה, מה זה הדבר הזה? תגיד לי, יואב, תגיד לי אתה, מה זה הדבר הזה? מה? זה הכי בבית בעולם, מה קרה לך? זה הכי בבית בעולם? בטח. זה הכי שכונה בעולם, נשמה שלי. זה בית זה? זה שכונה, וואלה, הרווחתם מיליארד. איך אמרתם קודם כל? מרווחים בכיסאות. עכשיו אני אומר, עם סכום כזה של מיליארד שקל, נשמה, אני פונה אליכם אל על. לקחתם מיליארד. אי אפשר וי-פיי. וואי, איפה על חשבונכם? משהו, תפנקו אותנו, תפנקו אותנו, את האנשים הפשוטים. כן, מה, לא תביאו לנו לשתות פחית קולה? תכפיל, פחית קולה. לא, הם לא מביאים לנו לשתות סתם ככה פחית קולה. מה קרה, עכשיו אני אומר, אנו עם סכום כזה, מיליארד שקל, אני רוצה שלכל אחד יהיה חלון. גם אלה שיושבים באמצע... צודק, הוא צודק, מה אתה צוחק, הוא צודק, אבל הוא צודק. מי שיושב באמצע, יש לכם מיליארד, מה הבעיה לעשות חלון? נכון, תוסיף לי חלון באמצע, מה קרה? תוסיף לי קיר וחלון. חלון, מה הבעיה? איזה עצבים, יאללה. יאללה. אני עצבני, לא יודע מה לעשות. אתה עצבני? רק דבר אחד מרגיע אותי. מה מרגיע אותך כבר? שלומי שבת. בטח, מה? עם הטריו, הדואט שעשיתם שלושתכם. כן. והארון ארון מעג'ו. והארון ארון, בטח. היי דה טריו, וואלה כשיר הזה, חבל חייל הזמן. יאללה בלגן. שניים עד ארבע, בקיצור. יאללה, קצת מה שקורה במציאות שלנו. עמוס אורשטיין הגיע אתמול לביירות בניסיון להשיג הסכמות. היום הוא היה אמור להגיע לארץ, אבל בגלל שחיזבאללה עדיין לא מסכים לכל הסעיפים, אורשטיין החליט להישאר עוד יום אחד בלבנון. אנחנו רוצים לדבר עם החברה שלנו מחיזבאללה, עם בטי. אפשר להרים לטלפון? כן? זה הרינגטון שלו. היא מחליפה גם כל פעם. יש לי לבוי, כן, אוקיי. הלו, מרחבה, מין הדה, הלו. בטי, זה יואב כהן, בטי? אוי, אבי, שלום, שלום. מה שלומך, חמוד? רק תיקון קטן. כן. אני גם לא רק מהחיזבאללה, כן? נכון, נכון, נכון. אני מזכירה גם של דאש, חיזבאללה, בין היתר חמאס. כן, את חולשת. ג'יהאד האיסלאמי והחזית העממית של ג'ורג' חבש. כן, כן, את רבת פעלים, אישה רבת פעלים. מה שלומך, יואבי? מה שלום אסי הקטנטן? אסי מתוק, מתוק. מתוק, חמוד. הבנתי שהיית איתו היום בבוקר. היום הייתי איתו הרבה שעות בבוקר. כן, היה לי ממש תגיד לי, הוא עדיין מאגר גז שאף אחד לא רוצה שיהיה באזור שלו? כן, פלצן בלתי נדלה, משהו משהו. היוסופים הקטנים. כן, מתוק, מתוק, מתוק. בכל הסגנונות הוא נותן. מהקטן אל הגדול, כן. אני שמחה לשמוע, תהיה חזק ונדבר מחר בבוקר. רגע, רגע, מה ביי? בטי, בטי, רציתי לשאול אותך, אבל כמה שאלות. אז קדימה, תעשה את זה זריז, כי עמוס אורשטיין, עמוסי, מחכה לי בחדר השני. עמוסי. עמוס אורשטיין, השליח של ביידן? את מתכוונת? כן, כן. מה הוא עושה אצלך? מה הוא עושה אצלי? בא להתקיני אינטרנט סיבים. מה? באמת. מה נראה לך? אנחנו דנים בתנאים, אני ומוסי. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אז בבקשה, תעדכני אותנו. מה קורה שם? יש איזה פריצת דרך? כרגע זה נראה רחוק, אבל אני לא אומרת נואש. בטי, תראי, הוא בא הרי במיוחד ללבנון, כי הוא הבין שאפשר להגיע להסכמות. ואז הוא מגלה פתאום שאתם בחיזבאללה לא מקבלים את כל התנאים שכנראה כבר תואמו איתכם. הוא כבר היה אמור להגיע לישראל, אבל הוא נשאר עוד לילה אחד שם. מה? אוקיי, נשאר עוד לילה. ואיך זה מפריע לך? איפה זה פוגש אותך? בממד, איפה זה פוגש אותי? אני לא מבין, חיזבאללה לא רוצים לסיים כבר את כל הסיפור? בוודאי שכן. נו. חיזבאללה, לבנון, ישראל, איראן, כולם רוצים.
אבל תבין, אני לא יכולה לסיים את זה ככה, אני צריכה להגן על האינטרסים. האינטרסים של מי אבל? את אמרת שכולם מוכנים לסיים את המלחמה. חוץ ממני. את? נכון. מה האינטרס שלך במלחמה הזאת? האינטרס שלי, בכנות אתה רוצה לשמוע? אני מדבר איתך תמיד בכנות, בטי. שעמוסי היקר, הושתי שלי, ימשיך להגיע אלינו. איזה גבר, איזה צ'רמר, איזה בוסם. אתה ראית את ההורס הזה שאמריקאים שלחו לנו? את מדברת על הפצע... איזה פרופיל, איזה אף, איזה חיתוב. מה שאמריקאים שלחו לכם זה פצצות חודרות בונקרים, לא? לא, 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 יואבי, אתה לא תחבר אותי עם הבדיחות שלך, כי הדחיה אולי בוערת, אבל אני יותר. בטי, נו. איכשהו נכנס בדלת, באמת, עזוב, לא נעים לי להגיד את זה, אבל... מה? נהיה לי פקק בשחלות, אבל תקשיב, יואבי. בטי, אני מזכיר לך, אנחנו בשידור. יואבי. כן. אני הבנתי מה ביידן עושה פה. מה ביידן עושה? שלח מתווך עם טונות של ריז, ויופי מהפנט שיבלבל אותנו, ונסכים מיד לכל התנאים. מדלקה עליו. אז אני מודיעה לכולכם, זה לא עבד. אני, אוקיי, אני לא חושב שזאת הייתה הכוונה, אבל אנחנו קצת שומעים שאת, בטי, מאוהבת בו. אבל זה ממש ממש לא משפיע על שיקול דעתי, אני אמרתי לו. אמרתי לו, עמוסי, חביב אלבי, אתה יודע כמה חשוב שנגיע להסכמה? אמרתי לו, באמת, חשוב שנגיע להסכמה, אני מוכנה להתגמש בכמה סעיפים. או, איזה סעיפים? אין לי בעיה שעמוסי יבחר את המסעדה, את היין, את המלון, אפילו בטמפרטורה של המים במקרחת הסכמתי לרדת ל-30 מעלות. וואו, ממש בת לקראתו, בטי. אבל אני לא מוותרת על בחירת הלונג'רי, החדר, תאורה, המיקום. טוב, אוי, בטי. אוי, כמו שאמא שלך אומרת. אוך, כן, טוב, בטי, זה מספיק, בטי, באמת. הכי חשוב, אמרתי לעמוסי שנסיגה תהיה רק שאני אומרת את מילת הקוד אדראי. אוקיי, טוב, נראה לי קיבלנו קצת יותר מדי פרטים על המסע ומתן שמתנהל אצלכם, אבל ברור שעמוס... עמוסי, את מבינה שעמוסי לא בא בשבילך, כן? האומנם? אמנם באמת אתה ככה חושב? ומה אתה חושב גרם לו להישאר לישון לילה אצלי? רמז? זה לא כדי לקום לזריחה בבעלבק. לא, אני בהלם ממך, בטי, באמת. בגלל האינטרס הצר שלך, המלחמה שלנו לא עוצרת? אמן לי, יואבי, אני עושה את זה למען טובתה של לבנון. עמוסי לא הולך לשום מקום בקרוב. אוקיי. אני אשב עליו עד שיצא השן לבן של הסיגרה שאחרי. טוב, בטי, תודה רבה. אל תגיד לי טוב, בטי. טוב, בטי. אתה תסכים איתי על כל מילה שיוצאת לי מהפה. אני קשה לי עם זה, אוקיי. דש לי קרפלון. אני אמסור. אני אמסור. רואה בלוטים את הפלטפוס הזה. אוי. אמא שלך הייתה אומרת... כן, ככה הייתה אומרת. טוב, בטי, תודה רבה. ביי, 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 ביי. אנחנו... ביי, ביי. ביי, יואבי. היא ממש מריצה את אמא שלי. ביי, ביי. ביי, ביי. שניים עד ארבע. בקיצור. רגע, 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 אני שמעתי שאתם משתמשים בקטעים שלי בתשדירים שלכם. ירון, שלום, ירון, ירון. למה להשתמש בקטעים שלי ללא לקבל אישור? ירון, ירון, מלונדון, לונדון. מה אני נראה לך פה, בנדיט? אני עובד קשה מאוד תמורת הפרנסה שלי, ואתם משתמשים בקולי בתשדירים. ביקשנו אישור. ירון, ירון, מלונדון, לונדון, שלום לך. שלום רב. אנחנו באמצע שידור, שוב התפרצת, שוב ללא אישור, שוב מ... תראה אותה טעות, לפתוח את הדלת, לתת לו להיכנס. אבל אני גם לא לבד, אני לא הגעתי לבדי. באת עם ג'וליאן. באתי עם ג'וליאן שגרן. אני רואה. הוא רוצה עכשיו לספר לכם סיפור קטן, כמובן בפנטומימה. אבל רק קצר אם אפשר? בסדר גמור. אז הנה, ג'וליאן שגרן, בבקשה. ראית, באמת היה... סיפור יפה. לא, כמובן... לא הבנתי מה הוא עושה, אבל... הוא כמובן עשה חתול מטפס על עץ. אוי, מקסים. מוצא שם אגוז, ומשליך אותו על הרצפה. כן? אני מאוד... חשבתי שהוא קלו בתוך חדר מזכוכית, תוך כדי שהוא חולב פרה. לא, זה היה חתול. זה היה חתול? שמטפס על עץ. אני ראי, בכלל דינתי איגואנה, כאילו, לא משנה. איגואנה זה אחרת שנייה. לגמרי. ירון, לא... ירון מלונדון, כן. לונדון, שנייה. קרפל, כן. ילווה אותך רגע לרכב, כן. תלווה אותך שנייה. לרכב, בסדר. ג'וליאן, כן. בוא תעשה לנו אוטו. אני שופך פה דרמבוי. אני שופך דרמבוי לאורך הדרך. בינתיים שאתה מלווה אותו לרכב, אני אגיד שלום לרונן מירושלים. שלום רונן. נפל הקו?
רונן נפל? מה קורה, רונן? או, ירון, תחזור, תחזור רגע, בוא, בוא, ירון. רגע. אולי בגלל ירון. אתם מטרטרים אותי הבוקר. לא, ביקשתי מקרפי ללוות אותך לרכב. ללוות לרכב? ואז נזכרתי ששכחתי להגיד לך שרונן מירושלים נפל לו הקו. רונן לרונן נפל הקו? כן. זה מצחיק שאתה אומר, כי לג'וליאן יש בדיוק עוד סיפור קטן, ממש על הנושא הזה. אבל ממש קצר, אם אפשר. עסקי הטלפוניה. כן, קרפל? לא, בבקשה, הנה הסיפור. או, ראית מה זה? מה, מה? ובסוף היא קפצה למים. כן. הנסיכה הקסומה. מה, איזה נסיכה קסומה? הוא משך חבל, אני ראיתי אותו משך חבל. לא, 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 זו הייתה נסיכה שעומדת ליפול למים, אבל מוחזקת היטב, ולבסוף היא בהחלט התנפצה אל תוך המים. תודה רבה, ירון ירון מלונדון. תודה לג'וליאן שגרן. ג'וליאן, ילווה אותך. כל הכבוד, ג'וליאן. לפגישות האלה. שניים עד ארבע. בקיצור. הוא כבר היה כאן, והוא עוד יהיה כאן, הוא איתנו כדי להישאר. תגידו שלום. לשחר תבוא! איזה כיף לחזור הביתה. אבא ואבא. ואבא ודוד. אבא ואבא ודוד. קרפל, אתה דוד. מה שלומך, שחר? מה נשמע? רגע, למה אני הדוד? זה מה שהוא אמר לך. אבל הוא הכי דומה לי, משקפיים טלטלים בינתיים הוא הכי דומה. הוא גם הכי יפה פה. אין, כולכם יפים, כולכם חתיכים, איזה שטויות. מה העניינים, שחר? ברוך השם, ברוך השם. אתה מוציא שירים בקצב מסחרר? מה? כן, אתה חושב? אתה תראה איזה פריחה, מה זה? אני מה זה משתדל, בעזרת השם רק לשמח אנשים. זה לא רק האנרגיה שלך, אמיתי לגמרי, באמת, יש לך אנרגיה מאוד מאוד מיוחדת, אתה, איך אני אגדיר את האנרגיה, זו אנרגיה חינמית. מישהי אמרה לי משהו, מה זה מרגש? היא אמרה לי, אתה הרגה של מרשמלו. ופשוט, זה אחד, מישהו שמרו אותי, מישהי מדהימה, וזה אחד הדברים מדויקים שנראה לי, קיבלתי על עצמי בחיים. אתה פצצה של מתיקות, כן, מה לעשות. אם הייתי מגדיר את זה, הייתי אומר שאתה הרגה של מרשמלו. תודה. או של טופי בית כנסת, זה קצת יותר מדויק. זה כואב יותר, אבל. זה כואב. לפעמים זה כואב, אהבה כואבת חיים, מה קרה? חבר'ה. כולם, כל מי שנתקל בך בפעם הראשונה ואומר לי, תקשיב, מי זה החמוד הזה עם הבנדנה הזאת וזה? בנדנה, כן. תקשיב, זה כבר נהיה מוטיב הבנדנה הזאת, אה? הבאתי לך בנדנה גם. נו, למה? אני אביא לך עוד מעט בין שיר לשיר. אני רוצה לראות את קרפל בבנדנה. אני רוצה. אני אחד הבנדניסטים. אתה כוכב. אני אומר לך, אתה כוכב. בקטע טוב, בקטע טוב. והציציות האלה זה כאילו עוטף אותך. זה השמירה העליונה שלי, מה? עוטף אותך במין הילה כזאת של בייחוד בתקופה הזאת, וכיף לנו לראות אותך, וכיף לנו לראות ההתפתחות שלך. מה, תשמעו, חבר'ה, אני כאילו, כשאני פה, אני מרגיש שאני הכי בבית בעולם. אתם בדיוק מדברים את השפה שלי, חבר'ה. אתה בבית. זה שפה של שטויות על טורבו, כן? אני מרגיש שזה שטויות על סטרואידים, זה שקורה פה. זאת אחת המחמאות הכי יפות שקיבלנו. שטויות על סטרואידים. אבל בקטע טוב, זה הכי מרים. אתם מרימים ברמות על, וזה כל כך עושה טוב לכל הרבה אנשים. כל מי שמאזין, אתם זכיתם באמת. איזה כיף לכם. לא סתם יש בינינו הוא כזה חיבור שחר, אתה יודע, באמת. זה היה על הוואן כשראינו אותך. החיבור הזה עם מרגול. אהבת חיי. קודם כל, מרגול זה באמת... מרגול היא האישה הכי איקונית שפגשתי בחיים. היא אימא ברמות על. קודם כל, אני אכלתי אוכל של מרגול, זה אוכל הכי טעים, אגב, שתדעו. מה אכלת? מה? מרגול, איפה? ספר. קודם כל, מרגול מזמינה אותי לעזור, ישבתי איתה כבר כמה פעמים, הסתובבנו באוטו, עשינו רונדלים, אני ומרגול, זה קורה, יש לנו סרטונים קבועים שלנו באוטו. באמת, יש פינה בטיקטוק שלי. מה, אתם עושים חרקות? כן, זה שיחות עם מרגול באוטו, אתה צוחק, אני אראה לך עוד מעט, זה קורה. ועל מה אתם מדברים, למשל? על זוגיות, על עבודה, על החיים, על כל דבר שאתה חושב, כי כאילו, באמת, היא אישה הכי מצחיקה שיש, והיא הכי מרגשת, ויש לי שיחות נפש איתה, באמת, אין דברים כמוה. היא בשלל לך? אני רוצה להבין. מרגול, היא על זה, יש לה דברים ממש טעימים, אני עוד לא תרגיל מספיק, אבל... אני הסתובבתי אצלה בבית המון, הייתי אז בזמנו הקלטתי שיר עם אסף צנני, הבן שלה. תקשיב, אסף גאון. אסף גאון. הוא חלק מהאנשים שעבדו על השיר של הממיה. תשמיע לו אחרי זה את מה תשמע פפייה, תחפש את השיר הזה רגע. שמעתי את זה, די, חבר'ה, שמעתי את השיר הזה 1000 פעם ששומע אותו. באמת? מה יש לך? די. זה סינגל, זה בנגר. זה להיט של אהרון אהרון. זה להיט של אהרון אהרון, זה אימאלה, זה הנדי בדי שלו. כן, אז אתה יודע שעל השיר הזה, מה תשמע פפייה, עשו את דובשניה. אני יודע, מה יש לך? זה הבסיס. ולא יודע, לא זכור לי שמרגול הכינה לנו אוכל. אני אדבר איתה עכשיו, אני אתקשר אליה עוד מעט. תגיד לה שלום, לא צריך להתקשר אליה. הזמינה לכם? תגידו לה שלום. מרגול, איפה את? התגעגעתי.
אני אזכור איתו כפרה, הלו, הלו. מה, מה הכל? יו, היוני כפרה עליך, כפרה. חיים שלי. שלום, שלום. מה, היא מפתיעה אותי? רגע, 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 מרגול בשידור? מרגול בשידור, כן, כן. יו, חיים שלי, אהבה שלי. אני רוצה לומר, אני גם שלום לרון וליואב, אני... אהלן, מרגול. מרגול, בבקשה, בבקשה, אם יש לך עוד טלפון שם לידך, שאת יכולה גם לצלם את עצמך, כי אני רוצה אחרי זה, כי הוא מה זה הופתע שלי בשידור, את יכולה לצלם את עצמך? יו, מרגלית. לא, אני... היא לא, היא צריכה רגע. המלעון הזה, מוכשר, תקשיב לי, איוני, מוכשר, אני באמת, אני לא יודעת, כאילו... יו, אתה סופרסטאר אמיתית. איזה אנרגיה מדהימה יש לבן אדם הזה, אה? איזה אנרגיה יש לו? הקשר שלי נוצר, לא יודעת, הייתה עליו כתבה, ואני זוכרת שהוא, כאילו, לקח את זה מאוד מאוד קשה. נכון, ואני, איך בכיתי אלוהים, איזה מטומטם. כן, ואני צלצלתי, כן, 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 ואני אני דיברתי. חולה עליה. הוא ילד, באמת, הוא ילד. הוא ילד, הוא ילד. לא, אבל את יודעת איזה קטע? אני... והסף מאוד מאוד התחבר אליו. אין מאוד, על הסף. מאוד. כן, הסף כן, זה כן. נשמה גדולה. מרגול, אני חייב להגיד לך משהו. אני חייב להגיד... או, רגע, הנה, אם היא באמצע בישולים. מה את מבשלת? כי שחר אמר שבישלת לו. מה את מבשלת? היא מבשלת, תשמע, היא בישלה אותי בסיר. אוקיי, זה יפה מאוד. אני קודם כל אמרתי להם שבזמנו, כשהקלטתי את השיר עם אסף בנך, רק הזמנת לנו אוכל, לא הכנת לנו אוכל, תמיד היית עסוקה ורצה ממקום למקום. אז... לא, אני, תראה, אני קודם כל, אני חייבת לומר, בקשר לשחר, זה ילד שהוא נכנס לי ללב. חיים שלי, אני אוהב אותך. הוא כמו ילד שלי, זה... באמת, וזה... אני צפתא, אני צפתא. חיים שלי! רגע, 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 בואו נעצור את זה פה. מקודם אני חייב לספר לך, מרגול, כשבנינו את הליינאפ של התוכנית, אז ישבתי עם האורך, עם דני קרפל, ואמרתי לו, תשאיר לי איזה הפתעה קטנה כאן של איזה 2-3 דקות, שאני רוצה להפתיע את שחר. כן. סבבה? אז הוא אמר לי, אוקיי, אל תספר לי, תפתיע גם אותי. אז אני חושב שהפתעתי אתכם. זה ההפתעה הכי מטורפת שיש. אז אני רוצה לספר לכם. מה? אתם תופתעו יותר. מה, למה? תגידו שלום לנדב אבו קסיס! וואו! שלום! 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 שלום לכם! זה לא מרגול! גם מרגול פה איתי, גם מרגול. די, נדב, יא ענק. וואו! אף אחד לא יודע, תבין. נדב, חוץ ממאירה וממני... גם יואב לא ידע? גם יואב לא ידע! רגע, רגע, קודם כל, גם דני לא ידע. שחר באלם, אני מקווה שלקחתם עליהם את כל המצלמות עליהם. ענק, נדב, ענק. אני מזמן אותך לשיחה אצלי במשרד. רגע, זאת לא הייתה מרגול? הוא לא להירגע. לא, לא, לא היוני, לא, נדב. אתה לא נורמלי, אני לא, וואי, אני, זה דבר הכי נורא שקרה לי היום לפחות, אני כבר, באתי לדבר עם מרגול, ואני כבר בא לי להגיד מלא דברים, וזה, וגם, וואו, זה היה מדויק, היא מדברת עליי ככה, בולי, אמרה לי לפני כמה זמן, אתה כמו הבן בשבילי, איך אתה יודע את זה? זה דבר שגם לא שודרו, איך אתה דיברת בול, מה זה? היא אומרת את זה לכולם. יו, נדב, אתה גאון, אחי. ענק, ענק. עזוב את זה, תאר לך שאתה בכלל לא הכרת את מרגול, רק את נדב. כן. לא שמת לב עד עכשיו. תקשיב, אני אתאר לך את התמונה, שחר עם הראש על השולחן. אני לא יודע אם הוא צוחק או בוכה, אתה צוחק או בוכה? אני לא יודע אם הכי כיף לי פה הוא כבר, לא? לא מבין מה קורה פה, אתם לא נורמלים. נדב, אני אוהב אותך. אני אגלה לכם שאני רואה אותך דרך וואלה, ב-YES. הופה! על כן, אבל בדיילי של 6 דקות, אתם עדיין ברעיון הקודם. אז כשנסיים, תוכל לצפות, לשבת ולראות את זה. נדב, מה איתך בעניין? לא, עכשיו התחילה התוכנית של... מה איתך בעניין אלה? בסדר, ברוך השם, תודה לאל. הופעות, עניינים, מופיע, נכון? כן, ברוך השם, שבוע הבא אני ברעננה, בנס ציונה, ברעננה. אולי אני אבוא לרעננה. יאללה. אתה לא מרגול, אני לא מבין. לא, לא, זה נדב אבוקסיס. אני רק רוצה לציין שאני ונדב אנחנו חברים בקבוצה בוואטסאפ של כל מיני סטנדאפיסטים, ונדב הוא מאלה
שרצו בין בסיסים מתחילת המלחמה, והופיע במלא מקומות, ונתן מכל הלב. זה טנקי, יש שם חתיכים, זה לא קורה. חיים שלי. אין, רק הומו יכול לחכות את מרגול. רק מי שמבין את הרגישות ואת הרגש האמיתי שיש לאישה. שחר, אתה לא כועס עלינו, אבל אנחנו את החיים שלנו. לא, אני אוהב אתכם, זה היה קורה, אבל אני פשוט אגיד לכם משהו, זה אפילו לא נשמע טיפה כחיקוי, זה היה נשמע אמת לאמיתה. זה פשוט היה... נדב דייקן. זה היה מדויק, כאילו, תקשיב, זה היה מדויק. נשמה. חוץ מהרבה פעמים אמרת כפרה עלק, והיא הרבה זמן לא אמרה לי את זה, חוץ מזה, זה היה מדויק, אמרתי אולי אעשה שואו בשביל הרדיו. אני האמת היא שאמרתי לעצמי, מה, הוא יאכל את זה, ואז אמרתי, שחר הוא מהדור שלא ידע אותי. נכון. 25 שנה, שחר לא, לא יודע, בן כמה אתה שחר? 25, לא הייתי. אז אתה יודע, כשהייתי אצל דידי ברדיו עם רון, ובכלל לכל הזה, אז מרגול זה היה, ואמרתי לעצמי, שחר לא ידע. אני לא ידעתי, לא היה לי מושג, אמרתי, החיקוי היחידי שמכיר זה מריאנו. סקיימתי, זה לא מריאנו, זה אמיתי. נדב אבו קסיס, הגאון. פשוט, פשוט, פשוט פנומנלי. אנחנו אוהבים אותך, אתה מוזמן לכאן תמיד, מתי שבא לך. בוא אלינו לאולפן. תודה, תודה, ושחר, אתה מתוק. חיים שלי, תודה רבה. אתה באמת מוכשר, ואתה כמו הילד שלי, עיוני כפרה. כן, אסף, אני בא. ביי, נדב. נדב, תודה רבה. ביי, נדבי. פרסומות עוזרים? לא, נכון. מה פרסומות עכשיו? יאללה, פרסומות. אם לפרסם. טוב, ביי. פרסומות. קצר, כאילו, ומתחוזרים. שניים עד ארבע. בקיצור. פעם ראשונה באולפן, ובכלל, ביצוע לייב. שחר תבוך, סופרסטאר. בבקשה. סופרסטאר, אשים אותך בכיס וללבוש אותך, לימוך אותך בתוך הג'ינס. תימון הכיס, אל תפור עליי like that. אשים אותך בכיס וללבוש אותך, לימוך אותך בתוך הג'ינס. תימון הכיס, אל תפור עליי like that. סופרסטאר, יוצא עם חברות, חסר לי משהו, אחת וחצי והייתי כפרט יו, כזה יפה, אתה מתאפה, number one fan. לאחרונה בעבודה יש אקשן, בסוף היום תיקח אותי לסשן ונסתכן כמו פרץ, וכן לא טבעי אבל זה כן. שם הכל עולין, כבר כולם רואים, אני שר עד שתפני. אשים אותך בכיס וללבוש אותך, לימוך אותך בתוך הג'ינס. Do you wanna kiss? To the floor light like that. Let's see what's up a kiss. Believe what's up, honey, what's up with jeans. Do you wanna kiss? To the floor light like that. הוא מקבל 20% תשר, הוא כמו לסיים את התקופה עם גשר, הוא כמו לטוס לביזנס ולנחות הפלאז'ר. תמונה מול השקיעה, הוא מציע מול הכותל, בסוף נגעו לנו באושר. שם הכל עולין, כבר כולם רואים, אני שעד שתפני. אשים אותך בכיס וללבוש אותך, לימוך אותך בתוך הג'ינס. Do you wanna kiss? אתה תפור עליי like that. אשים אותך בכיס וללבוש אותך בתוך אתה תפור עליי like that. יום הסופרסטאר, איי, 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 זה פיידה. שניים עד ארבע. בקיצור, תשמע, תשמע, כל ה... הוא התנצל לפני כן, פעם ראשונה. על מה, על מה, על מה, על מה, על מה. שחר, איזה כיף איתך. אני מסמיג, די. איזה כיף איתך. אתה הכוכב. אני לא, אני לא. אתם סופרסטאר, יור מי סופרסטאר. עזוב, עזוב. אבל גם איך זה נגמר, זה פיידה. נכון, אהבת? תשמע, יש לנו... מי שמבין, מבין. אנחנו לא נוותר על נדי בדי, כמובן. אין בעיה, לא צריך... בזמנו אמרתי לך שזה, כשהיו פה פאר, טסי ואיתן דרמון, וביקשנו מהם שירים. איזה מרגש, תשמע, אני התרגשתי בטירוף, זה סבור. כן, אני זוכר, דיברנו על זה. אימא, לזה אנשים מדהימים, וזה זכות בכלל ש... תשמע, אני כאילו...
אני אזרח הקטן מרמת המידר, אני לא מבין איך כל זה קרה לי. אני לא מבין כלום. התבלבלתם. התבלבלתם, לא נראה לי יש פה איזה מיקס. חשבנו שאם אתה כבר פה, אז אנחנו נשמח, אתה מכיר את רפי רשף, נכון? כן, בטח. ואת התוכנית שלו אינטימי? כן, כן. אז יש לנו את רפי רשף שלנו עם התוכנית פסימי. אוקיי, בסדר גמור, זה נשמע לי מפחיד נורא, אבל אני... יש משהו שצריך לדעת בסוף? יש לו איזה טקסט? פשוט תנסה לענות לשאלות. אוקיי, אוקיי. אם תצליח. איפה רפי? רפי, בואו בואו בואו, תנו לו את המוזיקה. לתת מוזיקה. פסימי עם רפי רשף. להתחיל. אימאלה, היי. מה קורה? הוא נולד ברמת גן לחשבונאית ואף סוכן מחירו. בילדותו למד מחול. שירת בלהקת חיל החינוך, פרץ לתודעה בתור בחור היסטרי בסדרה שעת נעילה. בחור היסטרי. הוא מאז דווקא עוסק במוזיקה. נכון. עם שלל לעיתים. איזה חתיך הוא במציאות. פסימי עם שחר תבוך. נכון, למרות שאני לא כזה פסימי, אבל אני שחר. אתה שחר. כן, אבל אתה רפי. אני, כן. יש לי חבר, די להסתכל עליי ככה. לא, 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 לא. שחר תבוך, אתה נבוך. שחר נבוך, זה טוב. אני עשר אפס. ניסית להתמודד בכוכב נולד? נכשלת. לא כוכב נולד. אוקיי, אוקיי, בסדר. לא צלחת את האודישן הראשון. אוקיי, סבבה, אפשר לדרוך גם עליו. זה שבר אותך או שדווקא... הוא לא ייתן לך לענות. נתן איזה קיק? אני מרגיש שזה נתן לי המון... להמשיך ב... חלומות לעשות דווקא או שאתה פשוט אדם מספיק חזק שלא קל לערער את ביטחונו. אני מרגיש שיש לי אפשרות, אתה יודע, למרות המראה השברירי הלא כל כך מוצק נקרא לזה, או שדווקא לא. מה זה לא מוצק? לא הבנתי, תחזור על זה. ואז הוצאת את נדי בדי, שעד היום אני שואל את אשתי מה זה אומר. זה גוף חצוב בנית, הנה זה הספק להגיד, יא. והיא עונה לי כמובן שיש לה סימפתיה לאומנות קונספטואלית בתל אביב. בתל אביב, אין, אני מכיר את זה, רואים, יש לי... ובכל זאת אתה ממשיך להמציא מילים, נדי בדי, הממייה. נכון. אתה גם משורר, גם בלשן. תודה, יו, שמברך אותך. גם זמר, גם שחקן. תודה, תודה. ז'נגלר ממש. אתה יכול לתת לי לדבר? אני שואל אותך כמובן בדחילו ורחימו. אתה לא שואל, אתה לא שואל. סליחה, שחר, זמננו תם, שחר תבוך. לפגישה איתך הגעתי פסימי ויצאתי פסימי. יפה מאוד, איזה כיף. שחר תבוך, תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, זה היה מסקרן ומעניין ומרתק. הפינה חדשה של... וגם סליחה, שחר. לא. יו, אתה לא נורמלי. זה בדיוק הקשר שלי עם בן זוג שלי. אני מדבר ולא נתנו להשחיל מילה. הוא כבר נעלה, מה? הוא בא לכאן לשנייה ו... מה, לא, די, כזה כיף להתחם. לא, לא, אני מדבר על רפי. רפי, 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 ביי, רפי. רפי הוא מקצוען, הוא בא לעשות את שלו, הוא שומע קיו והוא בקיו, אתם מבינים? זה ככה אחלה ליהוק, קרפל, ממש, ליהקת יפה, אחלה ליהוק. רק פעם באה שאם אני אוכל לענות לו זה יהיה מהמם בעיניי. אתה יכול לנסות, אנחנו לא מבטיחים שזה יצליח. כן, בסדר גמור. ויכולנו לסיים את התוכנית בלי לשמוע אותך שר את נדי בדי. יואו, אתם רוצים נדי בדי? רוצים, רוצים נדי בדי, יאללה, לצגע. שניים עד ארבע, בקיצור. לא הבנתי, את רוצה שנקליט אגם ושחר או אגם? לא, כי שחר, כי בנפרד, הוא שלי. בחצות, עם הנאדי באדי, הוא לא חשתי באנגלית, nobody knows, עם הנאדי באדי, תגלי לי גלי מגילה לו את הסוד. אני אמני בלי אמני, nobody knows, עם הנאדי באדי, מיקי, ללו, את הסוד. אוי לא. גוזרת פוני במה, אנחנו on and off, אני ויואב, אוי, וזו סיטואציה לא פשוטה, SOS אני למטה, thank you next, עשי לו יאללה, עושה סוויץ' מביאה את הביט שבי, it's how it's supposed to be, אני בשתיים עד ארבע חיים, me and my girls, עולות להתקפה, תל אביב עד חיפה, מרימות השפה, yeah, me ימלא, גיבורות של ישראל עולות להרחבה. בחצות עם הנאדי באדי, הוא לוחש לי באנגלית, nobody knows,
הסוד עם הנערי ברי תגני לי גלי מגילה לא את הסוד של הנערי ברי אני אמני בי אמני nobody knows עם הנערי ברי מגילה לא את עידן פה בקלידים גם לא יש נערי ברי ורון עשה גוונים גם לא יש נערי ברי בבגד גוף ג'ינגס הוא לא צריך נובדי כמו הוגיית הבדי אתם חונקים אותי מחיקוי של מרגול ביום אסתר בלילה בשתי אתם קנה במה שאני הרשתי oh no רגע הוא סימס לי come to the floor אני חוזרת לאחור with my girls עולות להתקפה תל אביב עד חיפה מרימות השפה ימי ימלל גיבורות של ישראל עולות לרחב בחצות עם הנערי ברי הוא לא חשתי באנגלית nobody knows תגלי לי גלי מגילה לא את הסוד של הנערי ברי אני אמני מי אמי nobody knows עם הנערי ברי מגילה לא את הסוד oh no oh, oh, oh. תודה רבה לכם במכון אתם שרים איתי, אוקיי? יאללה! ביחד! מרימות! מוכנות להרים? כן! בחצות עם הנערי ברי הוא לא חשתי באנגלית nobody knows עם הנערי ברי תגלי לי גלי מגילה לא את הסוד עם הארון ארון nobody knows עם הנערי ברי מגילה לא את הסוד שניים עד ארבע, בקיצור. שניים עד ארבע. הפודקאסטים של 103 FM.